וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. שואל רש"י במקום, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? כל התורה כתוב, וידבר השם אל משה לאמור. זהו, נגמר. פה כתוב, וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. יש הדגשה מיוחדת בפרשה הזאת בהר סיני. מה עניין שמיטה אצל הר סיני? זה לומר לך. מה שמיטה נאמרו כללותיה ופרטותיה ודקדוקיה מסיני? אף כל התורה נקנו דקדוקיה, פרטותיה, הלכותיה מסיני. קיצור, יש כאן הדגשה מיוחדת למי ששם לב. שמיטה נאמרת אצל הר סיני. מה ההדגשה? למה דווקא בשמיטה יש הדגשה מיוחדת שהיא ניתנה בהר סיני? הרבי מלובביץ' שואל, למה הפרשה נקראת פרשת בהר? שם הפרשה פרשת בהר. שואל, הרי אנחנו גם מכירים את פרשת לך לך, נכון? יש פרשת לך לך. וידבר השם אל אברהם, לך לך. ויאמר השם, לך לך. אז איך קוראים לפרשה? לך לך. לא קוראים לפרשה לך. פרשת לך. לך לך. יש פרשת חיי שרה. ויהיו חיי שרה 100 שנה. אז איך קוראים לפרשה? חיי שרה, לא פרשת חיי. פרשה שלנו, כתוב בפסוק הראשון, וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. אז איך קוראים לפרשה? בהר. פרשת בהר סיני, לא, מה חלקת את זה? אין פרשת חיי ואין פרשת לך. יש פרשת חיי שרה, אז גם פה צריך להיות בהר סיני. לא. לפרשה קוראים פרשת בהר. צריך להבין, הוא שואל, מה דווקא זאת המילה? זה הכותרת של הפרשה. שאלה נוספת, אנחנו אומרים בליל הסדר, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. לא הבנתי. אם אתה הולך לטיול וראית הר, נהנית מההר, בוא נע, תשמע, זה היה הר יפהפה. אבל אם המטרה שלך היא רוחניות, אז מה שווה הר סיני בלי תורה? הפוך, כתוב, במשוך היובל, הם יעלו בהר. אפילו שיחקו שם כדורגל. הר סיני בלי תורה זה לא שווה כלום. אז מה זה אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו? שאלה של המפרשים, שאלה ידועה ומפורסמת. בתחילת הפרשה כתוב, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם. אומרת שם התורה, 6 שנים תזרע שדך, ו6 שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה, ובשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ שבת להשם. שדך לא תזרע, כרמך לא תזמור. המפרשים שואלים, בשביל מה התורה מדגישה, 6 שנים תזרע שדך, ו6 שנים תזמור כרמך? למה היא נפקא מינה? תגיד, שנה שביעית לא זורעים, לא חורשים. זהו, הבנת? יופי. מה תעשה 6 שנים? לא מעניין אותי. אתה יכול לזרוע, אתה יכול לא לזרוע, אתה יכול... מה שבא לך, צא לנופש. סע לקברי צדיקים. מה עכשיו התורה? 6 שנים תזרע, 6 שנים תזמור. בשנה השביעית שבת שבתון. זה העיקר. זה גם שאלה של המפרשים. אנחנו נעצור כאן בשאלות, ואני ברשותכם רוצה להגיע ליסוד, בגלל שהוא חשוב מאוד, אז אני אקצר בשאלות. הלוואי ונזכה לתפוס את היסוד, כי הוא מאוד מאוד חשוב. הייתי קורא לזה אפילו יותר מחשוב, הייתי קורא לו קריטי. בואו ננסה להיכנס לנקודה היסודית הזאת. אני מקווה שהציבור יבין שכשאנחנו אומרים קריטי, זה לא לשון מליצית. קחו את זה בצורה הכי קריטית שאפשר.
אנחנו נתחיל עם היסוד של השפת אמת. זה היסוד, יסוד פצצה. אבל אנחנו נרחיב אותו לפה ולשם כדרכם של מותחים, ונראה מה לעשות עם זה. שואל השפת אמת, יש מדרש. למה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה דווקא על הר סיני? יש חסר הרים? הר חרמון, הר תבור, הר סיון, הר הבשם. לא חסר הרים, אחי, יש הרים פי כמה יותר יפים. למה בחרת דווקא את ההר הזה? שאלה של המדרש. אומרים חזל ללמדך. כמו שהר סיני זה ההר הנמוך ביותר, ככה אין הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו, אלא על מי שדעתו שפלה. מישהו שפל, מי שמנמיך את עצמו, אצלו הקדוש ברוך הוא משרה את השכינה. מדרש ידוע לקור בר ברב דחד יומה. שואל השפת אמת, שאלה כזאת מתוקה. שואל השפת אמת, אם הקדוש ברוך הוא מחפש להשרות את שכינתו על מישהו נמוך, אז למה אתה מחפש הר? תעשה את מעמד הר סיני באיזה בקעה? חפש בקעה, תהום, ותשרה שם, תעשה באיזה תהום את מעמד הר סיני. אני אישית הצעתי בים המלח. הצעה אישית שלי, אם אתה מחפש מקום נמוך, אין יותר נמוך מים המלח, אז למה מעמד הר סיני לא היה בים המלח? שאלה, אני חושב שזו שאלה מאוד מאוד, זו השאלה של השפת אמת. אומר השפת אמת, יואו, יואו, משהו עונה שמה, ואנחנו ננסה להסביר את זה לפי הבנתנו והיסוד שאנחנו רוצים להגיד היום. אומר השפת אמת, שרואים מכאן יסוד ברזל, לא שייך להיות סיני אם לפני כן לא היית הר. קודם כל תהיה הר. אחרי שאתה הר, דבר איתי על סיני. סיני זה סמל של ענבה. נמוך. הר זה עוצמה. הר. כשרוצים להגיד על מישהו שהוא עוצמתי, הר אדם. יומן, לא יומן רבותיי. זכינו. רוצים להראות עוצמה, זה הר, הוא כמו הר. הר מסמל עוצמה. אומר השפת אמת, סיני זה שלב אחרי הר. אדם לא יכול לקפוץ ישר לסיני, לענבה. אתה צריך, קודם כל אנחנו רוצים לראות אותך בשטח. איך שאתה מפגין עשייה, מפגין עוצמה, רצינות. קביעות עיתים לתורה, שלוש תפילות, חסד, נתינה, עשייה, פעילות, הר. מתוך ההר נגיע בשלב הבא, שלב השני, סיני. אבל אם בן אדם ישר קופץ לסיני, אתה רואה אותו בבוקר, לא קם לתפילה. אשתו מסכנה קמה לבד, מארגנת את הילדים, סנדוויץ'ים, פזרת אותם במוסדות. והבחורצ'יק שלנו יושן, יושן. אשתו חוזרת מהעבודה בשעה 2 בצהריים, אחרי שהיא כבר כל הילדים, ראה אותו עוד במיטה, היא אומרת לו, בעלי היקר, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? עד מתי? מה איתך? תסתכל, לא חבל? במקום שתעזור לי, במקום שתקום, תתפלל, תעשה משהו עם עצמך, תחפש לך עבודה, תחפש לך כולל, תזיז את עצמך. אומר לה הבעל, מה אנחנו? מה אנו? מה חיינו? את לא מבינה שאנחנו כלום? זה את רואה את הבן אדם? זה הבן אדם, כלום. אנחנו כלום, שתהיה בריאה. מה את רוצה? בשם הענבה! זה הענבה זה? רבותיי, יש פה, מישהו שמע פה ענבה? התשובה היא, אין פה טיפת ענבה. יש פה הפקרות ועצלות. וגולם. זה מה שיש כאן. אבל אם אנחנו נראה בן אדם, קם בבוקר בנץ.
חזר מהתפילה, טיק-טק סנדוויצ'ים. אחר כך העיר את הילדים, דאג לכולם לנטילת ידיים ליד המיטה. לקח את כל הילדים לבית ספר, לגנים, לתלמודי תורה, לסמינרים, פיזר אותם. אחר כך משם רץ לעבודה, משם הלך, רץ לחצי יום כולל. אחר כך מנחה וערבית, בא הביתה, טיק-טק ארוחת ערב, קילח את הילדים, השכיב אותם, ישב עם אשתו חצי שעה, פטפט איתה, קריאת שמע ולישון. אתה שואל את הבן אדם הזה לפני שהוא נרדם, תאמר לי, רביד, מאיפה כל הכוחות האלה? בלי עין הרע. איזה עשייה מיוחדת, איזה אישיות. מאיפה כל העשייה הזאת? והוא יגיד לך, זה לא אני, זה השם. יש פה כיוון של ענווה? ועוד איך. קודם כל היה פה הר. השלב הבא, הר סיני, יפה מאוד, הר סיני. במילים אחרות, המילה הר מסמלת את העשייה, את הפעילות, את הנורמליות. קודם כל תתנהל נורמלי, תתנהל כמו בן אדם. תהיה מה שצריך. ואני ברשותכם רוצה מפה לעבור לדוגמאות חשובות מאוד. יש אנשים שקופצים ישר לסיני, לענווה, להתבטלות אל השם, מה אנו, רק השם, רק השם. ומה עם הר נשמה? מה עם החלק של ההר? דלגו על זה לגמרי, לגמרי. זה לא, אין אצלהם את זה. הם לא מבינים למה בשטח הם רואים תוצאות הפוכות. אני אתן דוגמה בחינוך. למשל, אתם יודעים שבחינוך ישנם שני יסודות בסיסיים. יסוד ראשון שצריך להיות בחינוך זה אהבה. חינוך ילדים, דבר ראשון, עניינו לתת לילדים אהבה. חיבוק, נשיקה, מילה טובה, חיוך. לעטוף את הילד. אוהב אותך, מילים טובות, פרגונים, מחמאות. אהבה! אבל אהבה לבד לא מספיק. אבא שייתן לילדים שלו רק חום ואהבה. נשמה שלי, אוהב אותך, מתוק שלי, אין עליך, עיניים שלי, הכל הוא יקבל, את כל המילים הכי יפות. אבל הוא אף פעם לא העמיד בפני הילד גבולות. הילד יצא לשחק, אף פעם אבא לא אמר לו מתי לחזור. הוא יכל לחזור גם ב-11 בלילה, ואבא אמר לו, הנה הנשמה שלי. ברוך הבא מתוק. למחרת בבוקר תקום מתי שאתה רוצה. יכל לקום גם ב-11, כן תלמד, לא תלמד, כן שיעורים, לא שיעורים. מה יגדל מכזה ילד שקיבל רק חום ואהבה ולא הביאו לו גבולות בחיים? מה יגדל מכזה ילד? חיה טרף. פרא אדם. אין, הוא לא מוכן, אין לו גבולות. חסר משמעת. אבא שייתן לבן שלו רק משמעת. רק גבולות, בלי חום ואהבה. תקשיב טוב. שש, אתה נכנס להתקלח. 6:20, ארוחת ערב. 6:50, אתה במיטה. 7, כיבוי אורות. קדימה, צעד. זהו, זה היה הסגנון. ילד שגדל בכזה בית של חוק ולא יעבור, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לכם רשות להרהר אחריה, יצא לו פרה אדומה. זה פרה אדומה. לא יוצא משהו אחר מזה. בוא הנה, ילד שלא גדל עם חום ואהבה, יוצא לך מפלצת. משהו לא נורמלי. אז מה זה חינוך? אהבה בשילוב משמעת. ותן בליבנו לאהבה וליראה את שמך. אהבה ויראה. לא רק אהבה ולא רק יראה. אהבה עם משמעת. מאיזה גיל עד איזה גיל זה חינוך? מגיל 2 עד גיל 12. ילד הגיע לגיל 12, אתה יכול להגיד לו להתראות, נשמה. יותר נכון, הוא אומר לך להתראות. כבר קשה.
משם והלאה זה רק נקרא לטפל בבעיות, אבל חינוך זה מגיל שנתיים עד 12, פלוס מינוס. מה קורה אם אבא מגיל שנתיים עד 12 לא השקיע חום ואהבה בילד ולא משמעת וגבולות? לא השקיע, לא עשה את זה. ובגיל 15 יצא לו עגל. והוא יבוא ויגיד לך, אתה רואה? מה אנו, מה חיינו? אין, בלי בורא עולם לא יוצאים ילדים טובים. הוא יכול להגיד כזה משפט? אדוני, מה הקשר? לא טיפלת, לא עבדת, לא השקעת, אין לך את הזכות להגיד בלי בורא עולם, לא שייך. אתה לא יכול לדבר איתי על סיני, על ביטול וענווה והתחברות אל השם, אם לפני כן לא תפקדת כמו הר. אין מה לדבר. רק אבא שהשקיע אהבה עם גבולות, עשה את מה שצריך עם הילד שלו, ובסוף יוצא לו, יש בו בעיות בחינוך, עכשיו אני שומע, בורא עולם, בלעדיך אין חינוך. מסכים? עכשיו אתה מדבר לעניין, כי אתה עכשיו בשלב ב', לא דילגת על שלב א'. מובן או לא מובן? לא, אני רוצה שתבינו. אנשים מדלגים על השלב הראשוני, על ההר, על הנורמליות, על העשייה, על ההתנהלות הנכונה, והם אחר כך באים אליך בשם האמונה, עם כל מיני דיבורים, עם כל מיני... אתם יודעים מה? קחו דוגמה יותר פשוטה. בגלל שאני רואה שקשה לכם, שאתם לא, שהיסוד הזה לא נתפס, אני אתן לכם דוגמה נוספת. אני לימדתי במדרשייה, הייתה שם אחת שבאה להזמין אותי לחתונה שלה. הייתי לה שיהיה מזל טוב, הרבה נחת, לא נראה לי שהייתי בחתונה, אבל זהו. היא אמרה, תודה רבה על השיעורים, מאוד חיזק אותי, אני מתחתנת, יפה מאוד להתראות. אחרי חצי שנה, היא חוזרת למדרשייה. מדרשייה זה בלילה. נראה אותה באה. אז היא אומרת לי, הרב זוכר אותי? לא. אני לפני חצי שנה הזמנתי את הרב לחתונה. כן, כן, כן. מה קורה? מה, בעלך מרשה לך לבוא לשיעורים בערב? היא לא הרב, לצערי הגדול, התגרשנו. מה? ואיך זה קרה? יאללה, אבל תשאל איפה נפלתי, השם ירחם. מה קרה? מספרת שאחרי החתונה, עבר אולי שבוע שהם היו בבית, אחרי השבע ברכות, פתאום נעלם. נעלם! מצלצלת אליו בטלפון, אין קול ואין עונה, הבן אדם עף. אין קול, אין עונה, צלצלה למשפחה, להורים, אחים, אין, אף אחד לא יודע איפה הוא. אחרי שלוש שבועות, נחת, חזר הביתה. שלום. שלום. מה שלום? איפה היית? מה זה משנה? מה זה משנה? סליחה, אני רוצה לדעת איפה היית, אני במקרה אשתך. מה זה משנה? אני רוצה לדעת איפה היית. אז הוא אמר לה, הייתי במירון, בסדר? מה זאת אומרת היית במירון? הייתי במירון, כן. בואי נה, אבל אתה לא יכול להגיד לי שאתה הולך למירון, שאתה עולה, דבר, תודיע לי שאני יודע איפה אתה, אתה מנתק את הטלפון. סליחה? לאישה אין את הזכות להתערב לבעלה בעבודת השם. אין לך את הזכות להתערב בעבודת השם. עבר עוד יומיים, נעלם לו עוד שבועיים. אין קול ואין עונה. אחרי שבועיים, שלום. איפה היית? מה זה משנה? אומרת, קלטתי שהבן אדם משאיר אותי בלי כסף. בלי אוכל במקרר, נעלם, הבן אדם נעלם. ככה עשה לי 3-4 פעמים לכמה שבועות כל פעם. הבנתי שאין עם מי לדבר, נפלתי כמו שצריך. זהו, חתכנו. שאלתי אותה, רק תגידי לי אז איך התחתנת איתו? לא, באמת? איך התחתנת עם כזה דבר? אז היא אומרת לי, התלהבתי.
מהברכה שהוא ברך בפגישות, שהכל נהיה בדברו. למה זאת אומרת? אז היא מספרת שכשהם היו בפגישה, היה שם בקבוק קולה, הוא מזג כוס רק לעצמו קודם כל. מזג לעצמו כוס. תפס את הכוס. ברוך! אתה! אלוקינו! אומרת, בחיים לא שמעתי כזאת ברכה של שהכל. בחיים, אמרתי, וואו, כזה בעל. הלוואי ואני, זה זכות. זכות! אומרת, אחר כך היה שם הצלחת של רוגלך. לקח רק לעצמו רוגלך. לא הציע לי, תשתי, תאכלי. לקח רוגלך, היית צריך לשמוע איזה ברכה הוא הוריד שם. התלהבתי כל כך מהברכה, אמרתי, זה בעלי. הבנתם? אין פה הר, גברת. אין פה עשייה. אין פה התנהלות נורמלית. למזוג, להציע גמלה לשתות, להציע גמלה לטעום, כלום. ישר הוא קופץ לך לסיני, לדבקות, לאלוקות, לעולמות העליונים, ואנשים מתלהבים מזה, מתלהבים מהשטויות האלה. רבותיי, ההר סיני. אין סיני אם אתה לפני כן לא הר. בן אדם, נורמלי, עשייה, פעילות, בשטח. תתנהל כמו בן אדם. השבוע פגש אותי אחד. שמעתי, שאלתי אותו, מה נשמע מה איתך הזה? אל תשאל, אני שומע עכשיו סדרת חינוך באמונה. שאלתי אותו, בשם מי? מה הכיוון, מה המסר? אמר לי את מה שאמר לי. אמרתי לו, נו, אולי תטעים אותנו קצת מצוף דבשה של סדנת האמונה? אז הוא אמר, אצלנו, הרב שולח אותנו ללכת לסופר בלי כסף. חבר'ה, קבלו שיעורי בית. כך הוא אומר, ללכת לסופר בלי כסף. להעמיס כמה שאתם רק רוצים. לכבוד שבת קודש, להגיע לקופה ולסמוך על השם שהוא ישלם. זה נקרא אמונה, רבותיי. אתה רציני? אומר, ואתה לא מאמין, זה עובד. אמרתי לו, זה דווקא אני כן מאמין. רק אני לא מאמין שככה מדריכים אנשים. אומר לי, בוא תשמע, אברך אצלנו. כלום, לא עובד, לא עושה כלום. הוא שהיום משתתף בסדנה הזאת. הלך לסופר. אשתו אומרת לו, תקשיב. אין תפוחי אדמה, אין גזר, אין בצל, אין גבינות, אין חלב, אין כלום. שבת נכנסת, אין חלות, אין עוגות, אין כלום. מה עושים? אמר לה, עליי. עליי היו כולנה. יהיה בסדר. הלך לסופר. אחרי נכנסה בו האמונה. הלך לסופר, התחיל להעמיס. שלוש חלב, שלוש גבי, הכל בשלישיות. תפוחי אדמה, גזר, מילה, ככה שתי סקים. נעמד ליד הקופה. קדימה, מעביר. הקופאית מעבירה, מעבירה, מעבירה. אומרת לו, 285 שח. כן, אדוני, איך אתה משלם? מזומן, אשראי. אמר לה, אין לי כסף. לא, מה זאת אומרת? אם אין לך כסף, אז למה עברת את הדברים פה בקופה? לא, אין לך כסף! אז אמר לה, אין לי, מה אני אעשה? אז למה עבר? הייתי צריך מוצרים לשבת. אבל איך באת לקופה אם אין לך כסף? זה לא מעניין אותי שבת או לא. איך באת? אמר, מה זאת אומרת איך באת? הייתי צריך לקנות. אין לנו את המוצרים האלה בבית, אז באתי לפה. אז היא אומרת לו, אבל איך, מה הבנת שמה שכשאתה תבוא לפה, מה יהיה? הרי אין לך כסף. מה, לא ידעת שפה משלמים? אומר לה, ידעתי. אבל הלכתי באמונה שהשם ישלם. אומרת לו הקופאית, מה? כזאת אמונה?
אני מצטערת, אם ככה, סליחה, אני משלמת. זה הזכות שלי לשלם לבעל אמונה כמוך. והקופאית לקחה את הישראכרט שלה, העבירה אותו, סע שיש שבת שלום עליי. אותו אחד בא עם שתי סלים הביתה, אמר לי, יש את הבקשה. הנה. בבקשה. כוחה של אמונה. רבותיי, מה עובר עלינו? לא הבנתי. רב אושר לימד, אמונה זה בתוך הטבע, לא מחוץ לטבע. השם הוא האלוקים. אלוקים זה הטבע, ובתוך הטבע תמצא את היוד קי וו קי. לשלב את היוד קי וו קי בתוך האלוקים. יו, רבותיי, אנשים שכחו את הנורמליות, איבדו אותה לגמרי, התחילו להיות לנו אנשים מוזרים בשם האמונה, זה עושה גם חילול השם, זה עושה גם התנהלות לא נורמלית, ואנשים יוצאים לך, אנשים מוזרים, מוזרים בשם האמונה. די, השתגענו. שלום בית. בן אדם מתחתן. אחרי השבע ברכות בא הביתה. נגמר השבע ברכות. הזוג מגיעים אחרי השבת חתן, אחרי הכל. הזוג מגיעים הביתה. הבעל אומר לאשתו, שולה, איפה הקוסטי? מיד שולה רצה למטבח. כן, כן, אני כבר מביאה. הביאה לו קוסטי. תגידי לי, את נורמלית? את לא מבינה שכשמבקשים ממך קוסטי זה כולל גם עוגה בצד? איפה עוגה? נכון. רצה למטבח והביאה לו גם עוגה. שולה, את לא רואה איך הרצפה נראית? את לא מבינה שאת צריכה לשטוף את הבית? מה כל דבר צריך להגיד לך? וואי, צודק, סליחה. רצה מיד, העבירה ניגוב על כל הבית. מבריק! גמרה לשטוף, באה לבעלה. אתה יודע, ברוך השם, שטפתי את כל הבית. מה אתה אומר? אני אומר שתעופי לי מהעיניים. שקט, רוצה ממך שקט, עזבי אותי. אל תשגעי אותי. טוב, סליחה, בסדר. צלצלת לחברה שלה. מה נשמע? מה קורה? נו, איך זה להיות קלה? אמרת לה, זה לא פשוט, אבל אני עובדת על העניין של איזו אישה כשרה, זו שעושה רצון בעלה. אני עובדת על זה עכשיו. זה לא קל, אבל אנחנו עובדים על הכיוון הזה. הבנתם? אתם יודעים מה קרה עם האישה הזאת אחרי שנתיים? אתה רואה אותה יושבת ובוכה. מורידה דמעות כמיים. והיא אומרת, אני לא מבינה מה קורה פה בבית הזה. אני גם מבשלת, גם הופעה, גם עושה שטיפה, גם כביסות, גם וגם וגם, והוא לא מעריך אותי בגרוש, רק מזלזל בי ולא שם עליי. היא לא מבינה למה! ואני כל היום מתפללת להשם שיביא לנו שלום בית, ואין כלום, אין קול ואין עונה, אני לא מבינה למה! מה התשובה? את ישר קפצת לסיני, לשפלות. זה לא נכון. אין סיני אם אין לפני כן הר. אם את לא יודעת להתנהל נכון, קודם כל להיות הר, אחר כך תהיה לי סיני. אתם יודעים מי השם במצב הזה? רק היא. הבעל שלה אחרי השבע ברכות מגיע הביתה. שולה! איפה הקוסטי? אתם יודעים מה אני הייתי אומר לו? מה אמרת? לא שמעתי. שולה! איפה הקוסטי? לא שמעת. לא? תגיד, את לא שמעת? לא מצליחה לשמוע, מה אמרת? לא מבין מה, את לא מבינה מה שאני אומר? אדוני, אליי לא מדברים ככה. הבנת? יש צורה איך מדברים אליי. אני לא הסמרטוט, ואני גם לא הברווז שלך.
כן? אז איך מדברים אלייך? שולה, אפשר בבקשה לקבל כוס תה? סליחה, בסדר. שולה, אפשר בבקשה לקבל כוס תה? בטח, בשמחה. ניגשת, מביאה לו את הכוס תה? שאתה את הכוס תה, שם את החליפת המגבעת, אתה רוצה ללכת. יוסי, יוסי, שכחת משהו, יוסי! מה שכחתי? שכחת משהו, יוסי! איך אתה יוצא? שכחת! אומר לה, מה שכחתי? ברכת המזון? דווקא אמרתי. ברכתי. יוסי, שכחת! מה שכחתי? מה שכחת? את התעודת זהות? היא בכיס? דווקא שם. יש תעודת זה. לא, יוסי, שכחת משהו יותר חשוב! מה שכחתי? מה? בוא שני, אני אגיד לך מה שכחת. קיבלת כוס תה, נכון? קיבלת גם עוגה, נכון? איפה התודה? איפה התודה? אני מצפה שכשאני עושה משהו, שיעריכו את זה. וואי, תשמעי, צודקת, מצטער, אני אשתדל לתקן את זה. הבן אדם הלך בדרך כשהוא הלך. תשמע, קיבלתי אחת רצינית. בוא'נה, אפשר לעשות ממנה צחוק. חזר הביתה בערב, שולה. אפשר אולי לקבל איזה משהו לארוחת ערב? כן, תודה רבה שולה. בשמחה. את לא יודעת איך אני מעריך את מה שאת עושה בשבילי. אני שמחה בשבילך. תקין! הבית תקין! עכשיו! איזו אישה כשרה זו שעושה רצון בה. עכשיו דברי איתי על אישה כשרה. אבל מראש להתנהל כמו סמרטוט ולהגיד ענבה זה שטויות במיץ עגבניות. אומרת התורה, פרשת שמיטה. שנה שביעית! שבת להשם, אדוני, בשנה השביעית אתה לא עושה כלום. השם הוא בעל הבית על הקרקע, אומרת התורה, אדוני. לא שייך להגיע לשמיטה, להכיר שהכל מהשם אם אתה לא לפני כן בהר. אל דבר איתי על להכיר שהכל מהשם, אם לא עברת קודם את השלב הראשון הבסיסי, התנהלות תקינה של בהר. אוי רבותיי, אתם לא יודעים כמה זה יסודי וחשוב. איך אנשים מתנהלים עקום בחיים שלהם. בחינוך, בשלום בית, ישר קופצים לך לכל מיני מקומות. כואב לי הלב, אבל ככה מדריכים אנשים. אני יודע שיש אנשים שיגידו לאותה אישה שהיא שותקת לבעלה, והיא מולידה את הראש, והוא רומס אותה. אשרייך, איזה צדיקה, איזה יראת שמיים. שום דבר, סמרטוט, סמרטוט אמיתי. אני רוצה לסיים עם ממתק ולהגיד לכם לילה טוב. בואו תקבלו ממתק לפני שאתם הולכים הביתה, שיהיה לכם מתוק בפה. אתם יודעים, רבקה נבחנה בחסד. שמעתם עליה? אליעזר פוגש ילדה ואומר לה, השקיני נא מעט מים מקדך. אומרת רבקה, שתה, וגם לגמליך. רצה, מביאה, תקדיק, רצה, מביאה, נותנת, עושה, וואו, איזה מיוחדת. אליעזר, מה זה התפעל? נותן לה את הצמידים וכולי, לוקח אותה הביתה להורים שלה, ואומר ללבן ובטואל, מספר להם את הסיפור, ואומר להם, תשמעו משהו, זה בדיוק מה שחיפשתי. פתאום התורה נכנסת פה לאיזה סיפור, לאיזה קטע שהוא לא מובן בכלל. ויאמרו, נקרא לנערה ונשאלה את פיה. ויקראו לרבקה ויאמרו לה, התלכי עם האיש הזה, ותומר אלך. אומר רש"י במקום, מה זה אלך? אפילו אם אינכם מסכימים. אני לא הבנתי מה, בשביל מה התורה כתבה את הקטע הזה. הבנתי. תספר על ילדה שתעשה חסד ושקטה את הגמלים. זהו. שאלו אותה אם היא תלך, והיא אמרה, כן, אני אלך גם אתם לא מסכימים.
מה הקטע הזה? בשביל מה זה בא הקטע הזה? התשובה היא, אני אגיד לך מה הקטע הזה אומר. אני מהקטע הראשון בכלל לא התלהבתי. כשאתה רואה מישהי שרצה ומביאה ורצה ומביאה ונותן ועוד רצה ומביאה, אתם יודעים מה אני אישית הייתי אומר? סמרטוט. אופי חלש, חסרת עמוד שדרה, אין לה אישיות, כלום ניקית, מסכנה, אפס. בכלל זה לא ראיה שהיא בעלת חסד. אבל אם בהמשך הפרשה אתה רואה אותה אומרת, ותומר אלך, גם אם אינכם מסכימים. אתם יודעים על מי היא אמרה את זה? על בטואל, אבא שלה היה רוצח. שם רע על אליעזר, ואח שלה היה גדול הרמאים שבדור, והיא לשניהם אומרת, לא שואלת אתכם. הופה, וואי. זאתי, חבובי. רבותיי. רצינית, רבותיי, רצינית. אז פתאום אתה קולט למפרע, אז אם היא כזאת בומבסטית, מה זה כל הריצה לגמלים והשקיטה אותו וגם לגמליך? מה זה? וואו, זה מראה כמה היא בעלת חסד. זה לא חסד של חולשה, זה סמרטוט! קודם כל, אתה רואה פה מישהי קריש, דולפין. עכשיו דבר איתי על חסד. רבותיי, זה יסוד ענק. אין סיני, אין כלום, אין כלום, אם אתה לא לפני כן הר. אילו קרבנו לפני הר סיני, מי שזוכה לתפוס את הנקודה הזאת, הר סיני, להיות איש עשייה דרך ארץ ואחר כך תורה. קודם כל תהיה נורמלי, תתנהל, תדבר, תעשה מה שצריך. אחר כך תדבר איתי על אמונה ודבקות ולהיעלם למירון לחודשיים. אחר כך תדבר איתי על זה. קודם כל אני רוצה לראות אותך נורמלי. זה יסוד ענק. זה פרשת בהר. רבותיי, מי שהולך עם היסוד הזה של הר סיני, הוא המתאים לקבלת התורה. יהי רצון שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת. אמן, כן יהי רצון.